שלום לכל צפון אקספרס AL, אני ארית חומרי. היום בדיוק אחרי 13 יום של ההזמנה הגיע התנור חימום, תנור עיקור שהזמנתי דרך אלי אקספרס, ואני נרגשת לפתוח את זה יחד איתכם. המוצר הגיע אליי עם שליח עד הבית, זה לא חיכה לי בדואר, וזה ממש כיף. אז הנה, אני כבר פותחת. אני רוצה לציין שאת הכישורים שאני מעלה לכם ודברים שאני מראה לכם, אז זה באמת מוצרים שאני רוכשת דרך הכישורים עצמם. ככה נראה האריזה בפנים. שנייה. הנה. קרקרים בצד. ככה הוא מגיע, יש לו את הטיימר ואת המעלות, הוא נפתח, שאתם רואות בצורה כזאת. תמיד שמזמינים לציין שאתם רוצות את הכבל, שזה יהיה עם שקע שיתאים בעצם אצלנו, שזה צריך לסמן בעצם את ה-EU שזה מופיע, את הכבל. כאן הגיע המשטח שעליו בעצם שמים, כל מבריק, שבעצם שמים את המוצרים. ואלה שתי ידיות, כשהכלי חם, אז אנחנו עם שתי ידיות האלה מרימות את זה ככה בצדדים, בשביל לא לגעת ולא לקבל קביעה. עד עכשיו נראה הכל תקין, יש את הידיעות עץ בשביל למנוע קביעה ולא לגעת. זה מגיע ככה, בצורה כזאת. מה עוד אני רוצה להגיד על זה? את המוצרים שמכניסים, בעצם את הכלים שאנחנו מכניסות, ראשי שיוף, צוותיות, כל מה שאין לו פלסטיק, אין שום בעיה להכניס אותו. כל המוצרים שיש להם את הפלסטיקים, אז צריך להוציא את הפלסטיק, אחרת הוא ימאס מהחום. בגלגל הזה יש לכם בעצם את המעלות, מ-50 ל-200 מעלות, ובגלגל הזה יש לכם את הטיימר, עד שעה, עד 60 דקות. אני מחכה כבר להשתמש בו, הקישור נמצא למעלה בפוסט, מוזמנות מי שרוצה לרכוש אותו, וברגע שהוא יגיע להעלות תמונה שהוא הגיע, וזהו, ביי, נתראה בסרטון הבא.